מסכת ביצה דף י"ב, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף י"ב עמוד א'. במשנה שבשורה השנייה, בית שמאי אומרים, אין מוציאים לא את הקטן ולא את הלולב, ולא את ספר התורה לרשות הרבים, ובית הלל מתירים. כל דבר שהוא לא לצורך אכילה, ליבד בית שמאי זה אסור, ליבד בית הלל זה מותר, כמו שנראה לקמן, מתוך שהותרה לצורך, הותרנה משלא לצורך. אומרת הגמרא, תני תנא קמיה דרב יצחק בר אבדימי. שנה מישהו אמורה איזה תנא לפני רב יצחק בר אבדימי. כתוב השוחט עולת נדבה ביום טוב לוקה. מי ששוחט עולת נדבה ביום טוב לוקה. עכשיו יש עולות שהן חובת היום, אז לפי התורה אומרת זה מותר. אבל יש דבר שבן אדם החליט להביא עולת נדבה. הוא מביא את זה לבית המקדש, ואם שחטו את זה ביום טוב, אז הוא לוקה. אמר לי, דאמר לך, מה אני בית שמאי? דאמרי, לא אמרינו מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה משלא לצורך. הכוונה, מי אומר את הברייתא הזאת? זה הולך להיות בבית שמאי. שבית שמאי הוא רק מתיר דווקא שהוא צורך או נפש. והוא לא אמר, והוא לא סובר שמה שהותר לצורך, הותר נמי שלא לצורך. אומרת הגמרא, דהי לבית הלל, אמרו לי, מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותר נמי שלא לצורך. אם זה עלי בבית הלל, שהם אמרו שמתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותר נמי שלא לצורך, אך אינם מתוך שהותרה שחיטה שלא לצורך, הותר נמי שלא לצורך. אותו דבר גם לגבי שחיטה, מתוך שהותרה שחיטה לצורך, הותר נמי שלא לצורך. שואלת הגמרא, מה תקיף לרבה, רבה, ממאי דבית שמאי בית הלל באפליגה? מי אמר לך שהם חולקים במשנה שלנו, מתוך שהותרה לצורך, תורה משלא לצורך? דין מה בעירוב ההוצאה לשבת, ואין עירוב ההוצאה ליום טוב כמפלגה. אולי הם חולקים ככה. האם יש איסור הוצאה ביום טוב, או אין איסור הוצאה ביום טוב? ולמה אנחנו נקטנו עירוב ההוצאה? מכיוון שכל המושג של עירוב, אנחנו הבאנו את זה בגלל ההוצאה, אז לכן אנחנו קוראים לזה עירוב ההוצאה ביום טוב. לכן, עיקר ההוצאה שאנחנו מביא את זה, מביא הכל במחנה, אז לכאורה זה, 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 זה יהיה אסור בשבת. עכשיו, ובא ירמיה ופירש שלא נאסרה אלא בשבת, ולכן הם התירו את זה, אבל לגבי שחיטה, שזה אב מלאכה, ובכלל לא תעשה כל מלאכה, אולי אני אגיד לך שאפילו עלי בית הלל, אם הותר לצורך, לא הותרה שלא לצורך, ואם כן, אז במשנה שלנו, הברייתא הזאת הולכת גם עלי בית הלל, ובעצם זה יוצא לנו מכאן שהמחלוקת באמת שמה לבית הלל, זה לא מתוך שהותרה לצורך, לא שלא לצורך, כולנו עמודים שרק לצורך מותר ושלא לצורך יהיה אסור. כל השאלה, אם הותר הוצאה ביום טוב, או אסור הוצאה ביום טוב. מה סבר עירוב הוצאה לשבת ועירוב הוצאה ליום טוב? הכוונה היא כזאת, היא, עלי בדבית שמי, יש איסור עירוב, וצריך זאת אומרת, יש איסור הוצאה ועירוב בשבת, ואותו דבר ביום טוב. ומה סבר, עירוב הוצאה לשבת, ואין עירוב הוצאה ליום טוב, ביום טוב יהיה מותר לטלטל. כי דכתיב ולא תוציאו מסע מבתיכם ביום השבת, בשבת אין, ביום טוב לא. איפה זה נאמר הדבר הזה? נאמר את זה בירמיהו י"ז, כתוב, לא תוציאו מסע מבתיכם ביום השבת, וכל מלאכה לא תעשו. משמע דווקא בשבת ולא ביום טוב, ואז באמת, המחלוקת שלהם זה לא מתוך שהותרה לצורך, הותרנה משלא לצורך. אומרת הגמרא, מה תקיף לרבי יוסף אלא מעתה לפליגור באבנים? אומרת הגמרא, אם ככה, אם אתה רוצה להגיד שהם חולקים לגבי טלטול, לגבי הוצאה, שיחלקו באבנים, אלא מדלא מפליגי באבנים, שמענים בהוצאה שלא לצורך פליגי. הכוונה היא כזאת, מתוך זה שלא חולקו באבנים, משמע מכאן, שבהוצאה שלא לצורך פליגי, ונסביר, מה הכוונה שיחלקו גם משום אבנים? מה זה אבנים? אבנים בעצם זה מוקצה, נכון? אם אבנים זה מוקצה, אז אומר, מה הקשר? אומר, כל מסביר הזה, שכל מה שאנחנו אסרנו למוקצה בשבת, שמה יבוא לטלטל את זה מחוץ לשבת, מחוץ לתחום. לכן, חילקנו בין דברים שהם מוקצה מחמת גופו, כדי שמתו לאיסור, כדי שמתו להתר, כי הרי כשיודע זה אסור, זה מותר, זה אסור, זה מותר, הוא מבין, הוא מתקרב יותר לאיסור של הטלטול, ואסור לו, יגן, ההוצאה לא תהיה לנו אותו דבר. ומזה שלא חלקו באבנים, משמע מכאן שעלי בדקול העלמה, באמת יש הוצאה ביום טוב. רק מה? שמהתורה הותר דווקא לצורך, ולפי בית הלל הם סוברים שכיוון שהותר לצורך, הותר נמי שלא לצורך. נקרא רש"י מקודם בדיבור המתחיל לפלוג באבנים, אי אין איסור הוצאה, אין איסור טלטול, שלא נאסר טלטול אלא משום הוצאה. זה אחד מארבעה טעמים של מוקצה שהביא המשנה ברורה בהקדמה שלו בסימן של ח'. אלא משום הוצאה, ומה שלא גזרו על כל הטלטולים, אפילו על אוכלים וכלים, משום דאין גוזרים גזירה על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכולים לעמוד בה. זאת אומרת, בעצם מוקצה אנחנו אסרנו, טלטול אסרנו, משום שהם יבוא להוציא. אתה לא יכול גם כן להוציא, לעצור את האנשים מלטלטל גם אוכל, מלטלטל אוכל בפנים. לכן, שמה יוציא? לא, אבל יש כבר את הסימן של העיקר של הדבר הזה. אז אם כן, מזה שאתה רואה שלא חלקו באבנים, שאם אין איסור הוצאה, אז אין מוקצה. אלא מדלא מפליגו באבנים, שמע מנה בהוצאה שלא לצורך פליגו, אלא אם כן מכאן הראיה שהוצאה שלא לצורך פליגו, ולכן מכיוון שהותרה, שהותרה לצורך דולה משלא לצורך, עלי בדבית הלל, לכן אני אומר לך לגבי המשנה הזאת, מתוך שהותרה שחיטה לצורך, הותרה נמי שלא לצורך, והמשנה הזאת שאומרת שמי ששוחט עולת נדבה ביום טוב, זה הולך עלי בדבית שמה ולא הולך עלי בדבית הלל.
כי אולי צריך ללקוט. אומרת הגמרא, ואף רבי יוחנן סבר שמתוך שהותרה הוצאה לצורך, תרמה משלו לצורך. פליגה. גם רבי יוחנן סובר שהמחלוקת של בית שמאי ובית הלל, זה מתוך שהותרה לצורך, תרמה משלו לצורך. דתני, תנא קמא דרבי יוחנן, שנה באמורה, ברייתא בשם רבי, לפני רבי יוחנן. כתוב המבשל גיד הנשה בחלב, בחלב ביום טוב. אם בן אדם בישל גיד הנשה בחלב ביום טוב, ואכלו, ואכל את זה, לוקח חמש. למה? לוקה משום מבשל גיד, ולוקה משום אוכל גיד, ולוקה משום מבשל בשר בחלב, ולוקה משום אוכל בשר בחלב, ולוקה משום עברה. הכוונה היא כזאת. יש לנו מבשל גיד, אסור לך לבשל את הגיד. למה? למה אסור לבשל? כי מה שמותר לך ביום טוב לבשל, זה דווקא דבר שראוי לאכילה. דבר שלא ראוי לאכילה, יהיה אסור לך לבשל. גיד אז, הנשה זה? גיד הנשה, כן. ואותו דבר גם אוכל גיד. אסור לך לאכול את הגיד הזה. עכשיו, חוץ מזה, אסור לבשל בשר בחלב, סתם, אפילו ביום חול. ואסור גם כן לאכול בשר בחלב, אז הוא עובר על זה. וחוץ מזה, הוא עובר משום העברה שזה מלאכה לעצמה, כי הוא סובר, הרי אנחנו אומרים, שהוא יבעיר ביום טוב, ללא צורך. אומרת הגמרא, אמר לי, ואז אמר לו, רבי יוחנן, פוקטני לברא, עברה ובישול, אין המשנה. הכוונה היא כזאת, דווקא דין לך, עברה וביטול של יום טוב, זה לא משנה ללקוט אליהם. שמתוך שהותרו לצורך, תורמה משלו לצורך מן התורה. ואם תרצה לומר משנאי, בית שמאי דאמר, לא אמרו, לא אמרו, מתוך שהותרה הוצאה לצורך, תורמה משלו לצורך. ואם תרצה להגיד לי, זה כן משנה, אז זה הולך להיבד בית שמאי, שהבית שמאי סובר, מתוך שהותרה עבר לצורך, לא הותרה שלו לצורך, וכאן זה לא לצורך, ולכן זה יהיה אסור. החינם היא לא אמרו, מתוך שהותרה עבר לצורך, תורמה משלו לצורך. גם כאן אנחנו לא אומרים, מתוך שהותרה עבר לצורך, תורמה משלו לצורך. דהיינו, דהי בית הלל, אם תזה לך לבית הלל, כי מדעמו מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הוא תורמה משלו לצורך, חנמי מתוך שהותרה עבר לצורך, תורמה משלו לצורך. אם זה הלבית בית הלל, אז הוא סובר שמתוך שהותרה לצורך, תורמה משלו לצורך לגבי הוצאה, גם מכירים לגבי העברה. אנחנו עכשיו מתחילים את המשנה הראשונה בדף י"ב עמוד ב', בית שמה אומרים, אין מלאכים חלה ומתנות לכהן ביום טוב, בין שורמו מהאמש, בין שורמו מהיום. אני בדבית שמי, הרי מותר להפריש חלה ומתנות, נכון? חלה מותר להפריש, ומתנות כולם מותר להפריש. תרומה אסור להפריש, כמו שהגמרא בדף למד ו' עמוד ב' אומרת. למה? כי תרומה, היית צריך להפריש, זה מערב יום טוב. אבל חלה, מותר לך ללוש את הבצק ביום טוב. מכיוון שככה, מותר לך לאסוף את חלות, אז אתה צריך להפריש חלה כדי להוציא את זה. אותו דבר גם כן לגבי מתנות כהונה. מתנות כהונה זה הזרוע לחיים והקיבה, שבזה אנחנו אומרים שמותר לך להפריש את זה מהבהמה. אף על פי שבעצם, גם אם לא תפריש את המתנות כהונה מהבהמה, אז מותר לאכול את הבהמה הזאת, אבל בכל מקום, אם לא תפריש את זה מהבהמה, אתה עלול לבוא לאכול את זה ולעבור על איסור עשה. כך אומר רש"י הקדוש. אז אומרת המשנה, בית שמאי אומרים, הם מלאכים חלה ומתנות לכהן ביום טוב, בין שורמו מהאמש, בין שורמו מהיום. זאת אומרת, אם הפרשתי חלה בערב יום טוב, או החלפתי, הפרשתי חלה ביום טוב, עכשיו אני רוצה להוליך את זה לכהן, אסור לך לתת את זה לכהן. עובדתי ללומרים, מתירים. עלי בית הבית הלל מתירים. אגב, כל מה שבית שמאי מוסרים, כמו שנראה לכמן בגמרא. אמרו להם בית שמאי, גזרה שווה, חלה ומתנות מתנה לכהן, תרומה מתנה לכהן. כשם שהם מוליכים את התרומה, ככה הם מוליכים את המתנות. תראה, חלה ומתנות זה מתנה לכהן. ותרומה זה גם מתנה לכהן. כמו שאתה לא יכול לתת את המתנה, את התרומה לכהן, וכמה דובר לגבי תרומה שהפרשת בערב יום טוב. למה? משום שאומר רש"י, משום שמא, אם יתירו לך להוליך את המתנה, את התרומה, יש חשש שאתה עלול להפריש את זה גם כן ביום טוב. וזה אסור להפריש ביום טוב. ולכן, אז בעצם בית שמאי אומרים ככה, אסור לתת תרומה וכל שאר מתנות לתת את זה לכהן. עכשיו, להפריש ודאי שאסור. גם אני בבית הלל. עכשיו, אסור לך לתת תרומה לכהן. למה אסור לתת תרומה לכהן? שמא תבוא להפריש. אז אם כן, כל מתנה שמותר לך להפריש, גם יהיה אסור לך לתת את זה לכהן. למה? מכיוון שהכל זה כלול בגזרה שאתה עלול להפריש תרומות ומעשרות, אף על פי שמותר לך להפריש את זה. אז בכל אופן, בית שמאי אומרים, גזרה שווה. מסביר הזה רש"י, זה לא גזרה שווה ממש, כי גזרה שווה זה מדאורייתא, וכאן זה מדרבנן, אלא זה מעין גזרה שווה. חלה ומתנות, מתנה לכהן. תרומה, מתנה לכהן. חלה ומתנות זה מתנה לכהן וגם תרומה. כשם שאין מוליכים את התרומה, כך אין מוליכים את המתנות, כמו שלא מוליכים את התרומה. כך אי אפשר להולכים את המתנות. ולמה מולכים את התרומה שמעלו להפריש? אמרו להם בית הלל, לא אם אמרתם בתרומה שאין זכאי בהרמתה, תרומה במתנות זכאי בהרמתה. בית הלל לא מוצמא. לגבי תרומה אני מבין למה אסור להוליך את זה ביום טוב לכהן, למה? מכיוון שיש חשש שמה אתה לא להרים את זה, כי אתה זכאי אתה לא זכאי בהרמתה. מה שיגיד לגבי חלה ומתנות, מה הבעיה? יש חשש שמה תפריש חלה ומתנות ביום טוב? מותר. אומרת הגמרא, כסל כדעתך, יש לנו אבא אמינא, שורמו מהיום ושנשחטו מהיום, שורמו מהאמש ושנשחטו מהאמש. הכוונה היא כזאת.
מה שאנחנו אמרנו, בין אין מוליכים חלה ומתנות לכהן ביום טוב, בין שורמו מאמש, בין שורמו מהיום, הכוונה היא כזאת. שחטת את הבהמה היום, הרנת את המתנות היום, ואתה נותן את זה היום. או שחטת את המתנות מאתמול, כשאנחנו אמרנו בין שורמו מאמש, שחטת את הבהמה מאתמול, הרנת את המתנות מאתמול וגם את החלה. ועכשיו אתה רוצה לתת את זה לכהן, גם זה יהיה אסור. זאת אומרת, שחיטה והרמה של היום, שחיטה והרמה של אתמול, אסור להיום להליך את זה לכהן. לא זה ולא זה. שואת, אומרת הגמרא, אז כסל כדעתך, שורמו מהיום, שחטו מהיום, שורמו מאמש, ושחטו מאמש, כל אלה אסור לתת את זה היום לכהן. אומרת הגמרא, מה נמתיתין? לא רבי יוסי, לא רבי יהודה, אלא אחרים. המשנה שלנו, לא הלכת, לא עלי בדי רבי יוסי, לא עלי בדי רבי יהודה, אלא אחרים. והגמרא מסבירה. נתניה ברייתא אומרת, אמר רבי יהודה, לא נחלקו בית שמאי ובהלל למתנות שורמו מערבים טוב, שמוליכין עם המתנות שורמו מהיום וששחטו מהיום. בא רבי יהודה ואומר לך ככה, אין מחלוקת שמותר את המתנות שנשחטו היום ושמרמו היום, ודאי שמותר להוליך לכהן. אבל מתנות שורמו מאתמול, יהיה אסור לנו, זה המחלוקת, והמתנות שורמו מאתמול, אם אני מוליך אותם לכהן ביחד עם המתנות שהורמו היום, זה לפי כולם מה יהיה מותר. וזה בא אומר רבי יהודה ככה, לא נחלקו בית שמאי ותהלל על המתנות שהורמו מערבים טוב שמוליכים עם המתנות שהורמו מהיום, וששחטו מהיום. זאת אומרת, המתנות ששחטו מהיום מותר לטלטל את זה, לתת את זה לכהן. והמשחטות שהורמו מערבים טוב, ודאי שמותר לצרף אותם למתנות ששחטו מהיום כדי לתת את זה. לא נחלקו אלא להוליכם בפני עצמם, דהיינו את המתנות ששחטו מאתמול. ואני רוצה להוליך את זה היום בפני עצמם, לתת את זה לכהן, בית שמאי אומרים אין מוליכים, ובית הלל אומרים מוליכים. ובית שמאי אומרים אי אפשר להוליך, ובית הלל אומרים שאפשר להוליך. וכך היו בית שמאי דנים. מה בית שמאי אומרים? חלה ומתנות מתנה לכהן, ותרומה מתנה לכהן. כמו שחלה ומתנות מתנה לכהן, ותרומה מתנה לכהן. כשם שהם מוליכים את התרומה, ככה הם מוליכים את המתנות. הרי את התרומה שהפרשת מאתמול, אתה לא יכול להוליך היום לכהן. אותו דבר גם כן את החלה ומתנות שנפרשת מאתמול, גם אתה לא יכול להוליך את זה לכהן. אמרו לבית הלל, אלוהים אמרתם בתרומה שאינו זכאי ברמתה, תרומו במתנות שזכאי ברמתן. תרומה שהרמת מאתמול, אסור לך להוליך את זה לכהן, למה? מכיוון שיש חשש שמה היום אתה תרים את זה את התרומה. אבל חלה ומתנות שהרמת אתמול, מותר לך להוליך את זה היום לכהן, למה? מכיוון שהיום גם מותר לך להרים חלה ומתנות. זה הלך עלי בדי רבי יהודה. למה רבי יהודה לא יכול ללכת עלי בדי משנתנו? כי אנחנו מבינים שהמשנה שלנו מדברת שנשחטה מאתמול, נשחטה מהיום, שבכל מקרה אסור להוליך את זה לכהן. ואני בדי רבי יהודה, אם נשחט מהיום, לפי כולי עלמא מותר להוליך את זה לכהן. ולא רק זה, אלא גם אם נשחטה מאתמול, אתה יכול להוליך את זה לכהן בהבלעה כזאת. ביחד עם זה, לתפלינו מה שנקרא. רק כל המחלוקת הוא, עם אלה שנשחטו מאתמול, מותר להוליך את זה לבד. בזה רבי יוסי חולק עליו, אמר רבי יוסי, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על המתנות שמוליכים. לא נחלקו אלא על התרומה, שבית שמאי אומרים אין מוליכים, ובית הלל אומרים מוליכים. הכוונה היא כזאת. בית שמאי, רבי יוסי אומר, אין מחלוקת בית שמאי ובית הלל שחלה ומתנות, ודאי שאפשר להוליך את זה לכהן. מה המחלוקת שלהם לגבי תרומה שהופרשה מאתמול? האם מותר להוליך או אסור להוליך את זה? שלפי בית שמאי יהיה אסור להוליך, לפי בית הלל יהיה מותר להוליך. ואגב, כשאנחנו נראה שהלכה כמו רבי יוסי, אז אם כן היום מותר להוליך חלה ומתנות, וגם כן תרומה לכהן ביום טוב. אומרת הגמרא, וככה היו בית הלל דנים. עכשיו, מקודם זה היה בית שמאי דנים, כאן בית הלל אומרים את זה. חלה ומתנות מתנה לכהן, ותרומה מתנה לכהן. חלה ומתנות זה מתנה לכהן. תרומה זה גם מתנה לכהן. כשם שמוליכים את המתנות, כך מוליכים את התרומה. כמו שאפשר להוליך את המתנות, כך אפשר להוליך את התרומה. למה? מכיוון שהיום אני יכול להוליך את המתנות ביום טוב, אז את התרומה גם אני יכול להוליך. ואפילו מתנות שמערב יום טוב. אמרו להם בית שמאי, לא אם אמרתם במתנות שזכאי ברמתן, תרומו בתרומה שאין זכאי ברמתן. אומרים בית שמאי, לא. לגבי מתנות מוענים, מתיר לך להוליך את זה גם משהם בערב יום טוב. למה? מכיוון שזה מותר להרים את זה ביום טוב. ושכי תרומה אסור להרים ביום טוב, לכן נגזור, לא להוליך את זה לכהן. אחרים אומרים, אחרים זה בעצם רבי, כמו שאנחנו אמרנו, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על התרומה שאין מוליכים. הכוונה, תרומה ודאי שאי אפשר להוליך. לפי כולי עלמא. לא נחלקו אלא על המתנות, שבית שמאי אומרים אין מוליכים, ובית הלל אומרים מוליכים. זאת אומרת, לגבי המתנות, עלי בידי בית שמאי לא מוליכים, ועלי בידי בית הלל מוליכים. ומה, כמו משנתנו, שדיברנו על מתנות שנשחטו מהיום והופרשו מהיום, ונשחטו מאתמול ושהופרשו מאתמול, שלפי בית שמאי מוליכים, לפי בית הלל לא מוליכים, זה הולך עלי בידי אחרים בדיוק. אז אומרת הגמרא, אם כן, להם האחרים ולא רבי יהודה. שהרי אחרים אומרים, עלי בידי בית שמאי אין מוליכים, בית הלל אומרים מוליכים. ולמה זה לא יכול ללכת עלי בידי רבי יהודה? כי עלי בידי רבי יהודה, כמו אנחנו אמרנו מקודם, שהמתנות של היום מותר להפריש ולא הוליך. המתנות של אתמול מותר להפריש, אסור להוליך, אלא אם כן אתה עושה את זה בעוולה. והרי אנחנו אמרנו במשנה שלנו שגם מתנות של אתמול אי אפשר להוליך היום. אומרת הגמרא, למה אחרים ולא רבי יהודה?
אומרת הגמרא, אמר רבא, מי קטני שהורמו מהיום ושאין שחטו מהיום? שהורמו קטני, ולעולם שחיטה מאמש. הכוונה היא כזאת. אנחנו לא אמרנו שהורמו מהיום ושחטו מהיום, אלא אנחנו אמרנו, מה אנחנו אמרנו? אנחנו אמרנו שהורמו, הכוונה שהורמו, מה הכוונה? לעולם מדובר בשחיטה מאתמול. אז אם כן, באמת אני אגיד לך שמדובר כאן בשחיטה מאתמול. ואם מדובר כאן בשחיטה מאתמול, במשנה שלנו, אז המשנה שלנו הולכת עלי בדי רבי יהודה, שדווקא אם נשחטו מאתמול, אז אסור לך להוליך את זה היום. אבל אם לא נשחטו מאתמול, יהיה מותר לך להוליך את זה היום, נשחטו מהיום, מותר להוליך את זה היום, ובעבלה לא כמה עירים. אומרת הגמרא, אם ככה, למה רבי יהודה ולאחרים? אם אתה רואה שנוכח במשנתנו, שמדובר שנשחטו מאתמול, שרק אז אסור להוליך, עלי בדי בית שמאי, אז אם כן, משמע מכאן שהמשנה כמו רבי יהודה ולא כמו אחרים. אז אם כן, עלי בדי רבי מאיר זה עלי בדי אחרים, משנתנו לא הולכת כמותו. אומרת הגמרא, לא, אפילו תהיה מאחרים. ובאנחנו נשחטו מאמש. הכוונה, גם אפשר להגיד שהמשנה שלו לא הולכת כמו אחרים, ואחרים מדברים שמתי אנחנו אומרים שמחלוקת בית שמאי בית הלל, באלה שנשחטו מאתמול. שואלת הגמרא, יחי, היינו די רבי יהודה, אם כן, אחרים זה כמו רבי יהודה, מתרצת הגמרא, לא. איקה בנה וצפילה, מה הכוונה היא כזאת? שבאמת עלי בדי רבי יהודה ועלי בדי אחרים, שתיהם סוברים, שאם נשחטה מאתמול, סליחה, שאם נשחטה מהיום, מותר להוליך את זה לכהן. אם נשחטה מאתמול, אז מחלוקת בית שמאי בית הלל. אבל מה הדין אם נשחטה מאתמול, ואני רוצה לצרף את זה ביחד עם מתנות שנשחטו מהיום, עלי בדי רבי יהודה מותר, ועלי בדי אחרים יהיה אסור. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. צליית בשר על גבי שיפוד, הצולל בשר ביום טוב בשיפוד, כאשר השיפוד כבר עומד על גבי אש, אינו רשאי להוסיף בו חתיכת בשר הנצרכת לו לחול, לפי שאין חתיכת הבשר שמוסיף לצורך חול משביחה את הבשר הנצרך לו ביום טוב. הכוונה היא כזאת, אם בן אדם לגבי צולל, עכשיו בשלמה לגבי סיר הוא מוסיף עוד בשר, זה מוסיף טעם, אז גם אם הוא מוסף את הבשר על יום חול זה בסדר, אבל כאן לגבי השיפוד זה לא מוסיף שום דבר. המשתמור המביא לגבי צלי קדר, שהכוונה שבשר שמתבשל בקדרה לא תוספת מים, שבמקרה כזה, כמה שיש יותר עוטף זה עוזר, ואולי זה כן מותר, זה כמו תבשיל עם בשר, שמותר להוסיף בשר. כמו כן, שאר הדברים שבהוספתם לתבשיל אינם משביחים את טעם התבשיל, את הרוטב או הרוטב, אסור לו להוסיפם ביום טוב לתוך הגדירה עומדת על האש, אם הוא צריך להם לחול. לפי שם בפעולה הזאת תועלת המאכל, אני צריך לו ליום טוב. זאת אומרת, אם כל דבר שהוא מוסיף, שלא עוזר לתבשיל, וזה רק עוזר להיות, שיהיה לך יותר תבשיל יום חול, זה יהיה אסור. קודם שמניח את השיפוד על גבי האש, יכול לו להוסיף על גבי השיפוד בשר הנצח ליום לחול, או אילו מניחם על האש בטרחה אחד. וכשתורח בטרחה אחד לצורך יום טוב, לצורך חול, הרי זה מותר קבועה לאל לעניין מים. זאת אומרת, אם הוא שם מלא שיפודים, והשיפוד יש, במקום שתי חתיכות, יש ממילא כבר 3-4 חתיכות, ואתה צריך רק שתי חתיכות, אפשר להניח את הכל. עכשיו, כמו כן, קודם שניח את הקדירה על גבי האש, יכול לו להוסיף על התבשיל, כפי נצח לו לאכול, אף פעם שתבשיל נצח לו ליום טוב, אינו משתבח במחמת הוספה זו, שכמה שנותן הכל על גבי האש ביחד, הרי זה טרחה אחת המותרת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.